אבא מרוקאי, אמא פולניה. להיות בת לאבא מרוקאי ואמא פולניה הוא בלבול מתמיד בזהות האישית במדינה בה קיים קונפליקט עדתי. הפרויקט הוא מקבץ סיפורים אישיים שהם תוצר של חוויות בתור מעורבת עדתית. מאחורי כל סיפור מחקר ויזואלי על תכנים אישיים וקולקטיביים. אבא נולד ב-7 באוקטובר 1957 בקזבלנקה. אמא נולדה ב-7 באוקטובר 1959 בכפר סבא. המקריות בתאריך הלידה הזהה הביאה אותי לבחון את חייהם המקבילים של אמא ואבא על אותו ציר זמן. הסיפור מתחיל בסבים. סבא שמואל עלה מפולין לבדו כשהיה רק בן 18 בספינת מעפילים. פרט לאחותו כל משפחתו נספתה בשואה. סבא אליהו עלה בגיל 36 נשוי עם 5 ילדים. במרוקו עבד במשרה מכובדת כגזבר, וכשעלה לארץ עבד במשמרות לילה כפועל במפעל אלומיניום. סבתא רחל עלתה מפולין בגיל שנה. היא עבדה בתור מורה מחנכת ואת הילדה הראשונה הביאה בגיל 28. סבתא סימה ילדה את ילדתה הראשונה בגיל 19. במרוקו עזבה את בית הספר בגיל צעיר כדי לעבוד, ולכן היא אנאלפביתית. בארץ עבדה בתור תופרת במשמרות לילה. אמא גדלה כל חייה בכפר סבא. סבא שלה היה פרדסן ועבד קשה כל חייו. עם השנים הפרדסים הפכו לנכסי נדל"ן של המשפחה. אבא ומשפחתו שוכנו במעברה ג'סי כהן שבחולון בשנות ה-60. מה שהיה אמור להיות פתרון זמני הפך לביתם למשך 25 שנים. ההורים שלי השתייכו לשני קצוות כל כך שונים והפער ביניהם ממחיש את הלך הרוחות במדינה באותה התקופה. ב-71, קבוצת צעירים משכונת מוסררה שבירושלים הרימו קול צעקה בטענה על האפליה הדתית במדינה, מה שהוביל לאמירה המפורסמת של ראשת הממשלה. ב-75 ראיין עיתונאי נודע זמר מזרחי בטלוויזיה. הרעיון חולל מהומה במדינה והפך לסמל לזלזול במוזיקה המזרחית. בחירות המהפך ב-77 היו הבחירות שבהן מחנה הימין, שזוהה עם בני עדות המזרח, ניצח לראשונה את מחנה השמאל שיוחס לאשכנזים. ובבחירות 81, מילה אחת של אדם אחד הוסיפה שמן למדורה. הצ'חצ'חים של הליכוד הם ש"גימלים אם הם בכלל הולכים לצבא. עודדת ודד לפניכם. עד הבוקר לא שמעתי את המילה צ'חצ'חים ולא ידעתי מה פירושה. 6 שנים אחרי זה, אבא ואמא עומדים תחת החופה. החתונה נערכה בבית הכנסת הגדול בתל אביב, ולכן הפעם לא הייתה מחלוקת על השמעת מוזיקה מז'אנר מסוים. אבל מוזיקה מזרחית היא נושא שמעורר ויכוח קבוע אצלנו במשפחה. בנסיעות לסבתא מתנהל הוויכוח הקבוע למה מאזינים ברכב. אבא ואסף רוצים מוזיקה מזרחית. אני ואמא מוכנות להכל, רק לא מזרחית. והמתנה שלי השוחר הלילה הזה שום סימן הוא לא נותן במרירות לכאב בין השפל בין חוסר השפיות לשכל מבקש לי פתרונות בין מטר של כישלונות לבין
בתור ילדה זה היה ברור שיותר קל לשחרר מאבא שטר של 100 ולא מאמא. שטר של כסף מכיל בתוכו מגוון רבדים תרבותיים של מדינה. לדוגמה בבחירת הדמויות שמתנוססות עליו. על שטר הזלוטי הפולני מוצג מדינאי, מהפכן, תיאורטיקן, גנרל ומדענית. לעומת זאת, על הדירם המרוקאי מוצגת שושלת המלוכה לדורותיה. בארכיטקטורה בחרו הפולנים להציג על שטר הזלוטי קתדרלה ומבני בנק מרכזיים. על שטר הדירהם הדפיסו המרוקאים מסגד, צריח מסגד, מזרקה של מסגד, מבנה קבורה ובנק מרכזי. בדקורציית השטרות הפולנים משתמשים במוטיבים מהצומח, כמו אלון, חיטה ופרג. המרוקאים משתמשים בעיטורים, סמלי מלוכה וקליגרפיות. רוב בני הזוג שלי הם אשכנזים, ואני שואלת את עצמי למה. ג'וש אומר שבבית שלנו יש ממש אווירה מזרחית, ואני מסבירה לו שבעיני אשכנזים אנחנו מזרחים, ובעיני מזרחים אנחנו ההפך. בר היה שואל למה תמיד אחרי ארוחה אצלי הגברים יושבים והנשים מפנות. וגל תמיד חשב שהוא שונא קוסקוס, עד שהוא אכל את הקוסקוס של סבתא שלי. בכלל, אוכל הוא נושא שעולה בהרבה היבטים כשאתה חצי מרוקאי, חצי פולני. לוקוס עולה 145 ש"ח לקילו. קרפיון עולה 33 ש"ח לקילו. זה מעניין שלשני המטבחים מנות לכאורה דומות עם מכנה משותף, אבל אופן ההכנה והמרכיבים של כל מנה שונים מקצה לקצה. בגפילטה פיש משתמשים בעלי דפנה. ריח של עלי דפנה מזכיר לי את הבית של סבא וסבתא הפולנים. הם תמיד השתמשו בעלים כשכבשו מלפפונים ודג מלוח. בדג המרוקאי סבתא משתמשת בעגבניות. גם כשמחיר העגבנייה מופקע, אצל סבתא תמיד תהיה מטבוחה בשישי על השולחן. התבשילים לשבת גם הם דומים אבל שונים. יש את הצ'ונט שאמא שלי מכינה בשבת. בכלל הבישולים של אמא לא רואים בכלל. ובכל זאת אני תמיד מוסיפה מלח לפני שאני אפילו תואמת. מול הצ'ונט יש את הסחינה של סבתא. סבתא תמיד מתלוצצת שככל שהבשר עלה פחות, ככה צריך להשקות אותו ביותר שמן. ויש את המנה המתוקה לצד העיקרית. יש את הצימס. סבתא אומרת שאם משתמשים בגזר גמדי במקום גזר רגיל בבישולים, אפשר להוסיף פחות סוכר. והטנזיה, שכמו כל התבשילים המרוקאים, שמן הוא מרכיב מרכזי בה. כשאמא מכינה לנו מאכל מרוקאי של סבתא, היא דואגת להשמיט מהמתכון חצי מכמות השמן ולשים מים במקום. זהו קומץ מהחוויות שמרכיבות את הזהות שלי. יש עוד אינספור סיפורים עם תכנים אישיים ששזורים בקולקטיב הישראלי, בתור בת לאבא מרוקאי ואמא פולניה.